הזכרנו את כל העניינים של הבשמים, של הנר. שבוע שעבר דביר שאלת אותי למה צריך אבוקה, נכון? פתחתי ספר, פתחתי במשנה ברורה, הוא אומר אבוקה בגלל שהאור שלה גדול. שיש לה אור גדול. פתחתי ספר טעמי המנהגים, מביא את כל הדברים אם יש, קבלה ולא קבלה, והוא לא כתב כלום, הוא כתב רק דבר אחד, מכיוון שהגמרא אומרת שיש מחלוקת בבית שמאי ומטילה מלברך מאור האש ומאורי האש, כיוון שמברכים מאורי האש, אז למה? בגלל שיש הרבה צבעים באש, ורק באבוקה ניכר שיש הרבה צבעים, אבל בנר אחד לא רואים את זה. זה כל כך אמיתי, זה נכון. למה הרב אמר את זה? מה? כל פנים זה העניין. אז אנחנו צריכים לדעת שבאמת לכתחילה מצווה באבוקה, אין אבוקה. אפשר לדבר גם על אש רגילה, לא על אבוקה, לא צריך, ואם אין נר בכלל, גם לא צריך חזר אחריו, כמו שמרן כותב, אפשר לעשות הבדלה גם בלי נר, בלי בשמים. אחר כך הזדמן לו יברך אחרי הבדלה. הזדמן לו בשמים, יברך על הבשמים, הזדמן לו נר, יכול לברך על הנר במשך כל הלילה. עד עלות השחר יכול לברך על הנר. זה עדיין זמן של מוצאי שבת, שזמן של בריאת האש. יום ראשון, ודאי שאי אפשר לברך, זה בכלל לבטלה, כי זה לא זמן בריאתו. סיום ההבדלה, ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לחול. כן, המבדיל בין קודש לחול, ואז מיד שותה את היין, צריך לשתות לכתחילה לפחות מלון וגמב, שזה רוב רביעית, אבל לא לשתות קצת. מי ששותה קצת, אמרנו, זה לא שווה כלום. וכמעט בטוח שברכות שלו ברכות לבטלה, ולא יצא את לחובת הבדלה בכלל. לכן לשתות רוב רביעית. לא יכול לשתות, שיגיד למישהו אחר שיושב לידו. בעיה. ובירה אתה לא יכול לשתות? מה? ויין יבש. מה מגיל לך? מה מגיל לך? אתה יכול לעשות עם זה הבדלה במוצאי שבת. תאימנו לקטן. תאימנו לקטן, ראינו את זה ביום כיפור, כשעושים ברית מילה. ראינו את זה ב... מעניין. טוב, צריך לבדוק את זה, אני לא יודע. אתה אומר שהם אמרו לך שזה אפשר, מעניין, מאיפה הם לקחו את זה? מי זה הוא? מה זה עירוב? ערבות? ערבות, סליחה. קשור ערבות. לא מבלבל את המוח. מה קשור ערבות פה? לא יודע משהו מה. מה קשור ערבות עכשיו? מה קשור ערבות? ערבות זה שאני יכול להוציא אותך ידי חובה בהבדלה. בדין ערבות. נגיד אתה לא עושה את ההבדלה ואני כבר עשיתי, אני יכול להוציא לך. מה קשור עכשיו לילד בדין ערבות? חוץ מזה יש מחלוקת גדולה בכלל עם קטנים בדין ערבות או לא. לא יודע. אני אבדוק את זה. לא נראה לי. צריך למצוא איזה פטנט, זה לא נראה לי. לא. ברכה האחרונה זה רק מרביעית. אין ברכה האחרונה מלא לוגמת. אמנם שיש מחלוקת, האם צריך 18 גרם, האם צריך כזית או רביעית בשביל ברכה האחרונה. דעת הרמב״ם זה בכזית. תהיינו כבר ב-28-30 גרם יין. בהלכה אנחנו לא עושים את זה, אבל לכתחילה אנחנו לא נכנסים לזה, אבל פה אין ברירה, אתה חייב להיכנס לזה, כי זה הבדלה. אז באמת מי שיכול עדיף לשתות רביעית ושלא יכנס לספק הזה. בקידוש, לא אכפת לי, כי מילא אין ברכה אחרונה בקידוש, גם שתי רביעית, כי מרן כותב שזה חלק מהסעודה, יוצא לחובה ברכת המזון. אבל בהבדלה זה כבר בעיה. אז ממילא, אם אפשר, יותר טוב ששתי רביעית, הכי טוב.
תמיד יותר טוב לשתות רביעית. מי אפשר? ישתה, ולא נוגמה. אם לא יברך, לא יברך, אין מה לעשות. בדרך כלל סתם ביום יום לא לשתות במרחב הזה. בין 30 גרם ל-80 גרם, ל-81 גרם לא לשתות. כי אתה נכנס למחלוקת אם לברך או לא לברך במחר האחרונה. מה אומר שימון? מה? בטח שכתוב במחר האחרונה. כי מדובר שבן אדם שותה את כל הרביעית, אבל אם הוא שותה רק מלוא לוגמה. זה לא רביעית. מצוין. שותה את כל הכוס? מעולה. רוב כוס, השאלה, וכמה כל הכוס מכילה? כזה? כזה כמות? איזה גודל? כזה גודל? זה רביעית, זה לא רביעית, זה אתה יכול לעשות בזה מקווה. זה, אתה יודע מה יש פה? זה 180. 180. אז גם אם אתה שותה חצי, אתה כבר למעלה מרביעית. אתה מבין? כי זה 90 וחצי. אתה צריך 80. מצוין. מצוין, כי אתה שותה מספיק, בסדר גמור, מעולה. אבל אתה שותה את זה מכה אחת, כן? כן. מצוין. טוב מאוד. פה? מה, הרביעית פה בערך? אני לא יודע להגיד לך כל כך, מכיוון שזה הולך ומתרחב למעלה, אבל אני מאמין שמשהו כמו חצי פה זה רביעית. משהו כזה. אם אני רוצה למזוג עד איפה שהיה של הרב? כן, זה רביעית. אבל הכי טוב, פעם אחת תעשה בדיקה בבית. קח בקבוק של תינוק, תסתכל על ה... תמלא פה. תמלא בבקבוק של תינוק 80, 80, 81, ותמזוג לפה, תראה עד איפה זה מגיע, זה, אתה יודע, תעשה לך פס, תדע תמיד. בוק של תינוק, תסתכל על הפסים, כבוד הרב עזרא. 80 סיסי. עזרא, אבל הסיסי, אבל הסיסי, אם ברחב אז זה יהיה יותר נמור, ואם זה בצר זה יהיה יותר גבוה. סיסי נשאר סיסי, כבוד הרב עזרא. מה קרה לך היום? עוד לא שתית את הוודקה של פורי. למה נשים לא שותות בהבדלה? יפה, זה כולם מספרים לך שזה בגלל זקן. בטח, ככה הכל. כולם מספרים שזה בגלל שהצמח להם זקן. אמנם שראינו זה בזה גם משהו כזה שיש דבר כזה, אבל הנה. סליחה, שלמה, 1-0 בכדורגל. הרוחני. שלמה, אני רוצה תשב לידי פה, אני רוצה לראות אותך. כל הוותיקים מולי יושבים, שמעון, שלמה, אנחנו מחדשים את ה... היית? בר שמעון הצדיק. יפה מאוד. אז באמת כתוב שבגלל שחווה, בגלל שחווה, היא גרמה לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת, ועץ הדעת יש את בן דאמר שאומר שזה היה גפן, אז אומר לה שהיא לא תשתה מזה. שהיא לא תשתה מזה, זה לא טוב לה. אבל כל זה מדובר, צריך לזכור, שרבים מתבלבלים עם זה. מדובר שלא תשתה מכוס הבדלה שבעלה קידש, עשה הבדלה. אבל אם היא רוצה לעשות הבדלה, אני לא יכול לעשות הבדלה, אסור לשתות בהן. מה זה השטויות האלה? תשתה הבדלה. זה לא מדובר על זה, זה מדובר שלא תשתה מהשיריות. אבל אם אישה עכשיו אין לה מי שעשה לה הבדלה, תעשה לעצמה הבדלה. תעשה לעצמה הבדלה. ולגבי ברכת מאורי האש, מה הדין? אישה יכולה לברך מאורי האש או לא? מחלוקת, משנה ברורה, הוא שמח. מה, משנה ברורה שיכול להיות שזה נקרא מצוות עשה שהזמן גרמה. למה? מכיוון שזה, על מה מברכים בהבדלה על מאורי האש? על מה מברכים בהבדלה מאורי האש, אומר המשנה ברורה? אנחנו מאורי האש לא בגלל ההבדלה, בגלל שיש נבראה במוצאי שבת. ממילא, זה ברכה שאפשר לחיות רק במוצאי שבת, אז מצוות עשה שהזמן גרמה. או, השתבח שמול, בוא נה, היום זהו, באו העובדים, מארץ אשור, ברוך הבא, ברוך רופא חולים, הרב אלגזי. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, תהיה בריא אולם. השם ישמרך, אני חייך אורך ימים ושנות חיים. איך אתה מרגיש, הרב יעקב? יותר טוב? שתהיה בריא. בואי נה, היום, ברוך השם, איזה הפתעות היום. רק זה יונתן כהן חסר. מי? כן, איי, איי, איי. אוהו, אתה זוכרת? טוב. לכן, כמו שאמרנו,
אז אומר המשנה ברורה, מוצאי שבת לברך על מאורעש, זה לכאורה מצוות זה של זמן גרמה. אבל אומר לכאורה נאמר שכן יכולה לברך, למה? כיוון שחכמים עשו את זה באמצע ההבדלה, אז זה חלק ממצוות ההבדלה, ובהבדלה היא שאני כן נמצאת, אז נאמר שכן תברך. דברה לא הכריע להלכה, נשים מברכות ברכת מאורעי האש, דת מרן הרב עובדיה וכו', שכן מברכות ברכת מאורעי האש במוצאי שבת. מה? מה זה משנה? יש לנו סך הכל שלושה מצוות עשה שהזמן גרמה מדי רבנן, שנשים חייבות בהם. שזה אומר, כמו שאמרנו, הסימן שלהם, ואמרה האישה, אמן. אמן ראשי תיבות, א', ארבע כוסות בליל הסדר, מ', מקרא מגילה, נ', נרות חנוכה. שלוש מצוות שאף על פי שהזמן גרמה, נשים חייבות בהם. ארבע כוסות בליל הסדר, גם נשים חייבות. למה? שאף הן היו באותו הנס. אתה רוצה חימום? בוא, אני אתן לך שתי סתירות, יהיה לך חמבו בניון. אני אחמם אותך. אתה יושב לי עם דובון. אתה יושב לי עם דובון, ואתה אומר לי, אתה רוצה חימום? בוא, אני אחמם אותך. מה זה? תגיד לי, מה זה? צריך לכתוב פה בחוץ מושב זקנים. תדליק, תדליק להם את זה. חימום אחד, תדליק. תן להם, תן, תן. אני אסבול בשקט, הכל בסדר. אז זהו, זה מה שאמרתי לכם. ארבע כוסות. ארבע כוסות, כמו שאמרנו, שאפן היו באותו הנס. מקרא מגילה, זה בפורים, אפן היו באותו הנס. ונון, זה נרות חנוכה, אפן היו באותו הנס. יש מחלוקת רש"י ותוספות, מה פירוש אפן היו באותו הנס? רש"י הסביר, אפן היו באותו הנס, הם היו באותו גזרה של להשמיד, להרוג ולאבד אצל המן, הם היו בגזרה של היוונים, אותו דבר כמו הזה, והם היו בשיבוד במצרים. בא התוספות ואומר, לא, אפן היו באותו הנס, שהנס נעשה על ידן, פורים, הנס נעשה על ידי אסתר המלכה, חנוכה, הנס נעשה על ידי יהודית שהכילה את האויב, שקטה אותו חלב ומחצה את ראשו וחלפה רכתו, ופסח, בזכות נשים צדקניות, יאללה, אותנו מצרים, אז הנה יש לנו שלוש דעות. שתי דעות, למה, מה זה נקרא אפן היו באותו הנס. לכן אני חוזר ואומר, צריכים לדעת שגם הנשים, למעשה, צריכות לברך ברכת מאורעי האש במוצאי שבת. אמרתי לך, משנה ברורה מסתפק בזה להלכה, דעת מרן הרב עובדיה ועוד, שוודאי צריך לברך ברכת מאורעי האש, גם נשים שייכות בעניין הזה, ואנחנו לא אומרים שזה מצוות מגמרא, זה חלק מההבדלה, לכן ודאי גם הן מברכות. ודאי שאם הבעל עושה הבדלה, אז עדיף הוא מברך ויוצא את ידי חובה, זה הכי טוב. לא נכנסים בכלל למחלוקת. אבל אם אישה עושה הבדלה לעצמה, בסמים אין שום ספק, בסמים זה בסמים, בסמים כל הזמן אפשר לברך. בסמים תמיד, בסמים זה הזמן גרמה, בסמים כל יום אפשר לברך, אין בזה שום עניין, שום מניעה. אפשר לפני ההבדלה גם לברך בסמים. מה זאת אומרת? סתם בן אדם עכשיו יוצא מבית כנסת ורוצה לברך על בסמים שהשאירו למשל משבת. תברך, מה זה? עד הבית יעשה אחדת גדול, שכח כבר בזה, נגמר. שעשה הבדלה. אשר קדישן ובמצוותיו על מאורעי האש. זה ברכת הנהנין, זה לא ברכת המצוות. זה לא מצווה. אשר קדישן זה אצלנו להריח הדס. אין מצווה להריח הדס. זה ברכת הנהנין. הכניס אותה לתוך הבדלה בגלל וי, שבת וי נפש, כיוון ששבת וי עבדה נפש, להניח את הנשמה יתרה. אז אני מברך. אבל זה ברכת הנהנין. מאורעי האש. אין מברכין על הנר עד שיאותו לאורו. צריך ליהנות ממנו. למה? כי זו ברכת הנהנין. זה לא ברכת המצוות אשר קדישן ומצוותיו מצוותנו. מצוות מצוותנו שייך לברך על לולב, על שופר, על תפילין, על ציצית, על דברים שהתורה ציוותה אותך לעשות. כאן מה שייך אשר קדישן ומצוותיו מצוותנו. או רבנן ציוו אותך, על נטילת ידיים, על עירובי תבשילין, כל מצוות דה רבנן. על להדליק נר של שבת, להדליק נר חנוכה, כל אלה מצוות דה רבנן. ציווי לעשות, זה לא מצוות נהנין. אני רוצה לנו כל שם לא רוצה להשתמש בהם, זה לא ענה. מצווה של ברכה, של עניין של חיוב. עניין של חיוב, זה משהו אחר, זה שייך לברך, אשר קדישן. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה.
כתובתנו באינטרנט karvenu.co.il. באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.